האינטרנט יצר עולם הרבה יותר נגיש מבחינה רפואית לפציינטים, והיום אפשר לפעמים לפחות לחסוך את הביקור אצל הרופא על ידי הקלקה פשוטה באינטרנט. ועל האפשרויות האלה אנחנו הולכים לדבר עם דוקטור בת עמי סדן, יושב ראש האיגוד הישראלי למערכות מידע רפואיות אילמי. בוקר טוב ותודה רבה שאת מתארחת אצלנו באסקימו. אנחנו יודעים, אנחנו מדברים עכשיו על בעצם שימוש בפורומים לצורך מתן אבחון או בחינה של אופציות לטיפול, ואיך את היית מייעצת לחולים או למי שחושד שהוא חולה לנצל את המדיום הזה בצורה המיטבית, איך לנסח את השאלות, איך לפנות אל הרופא, אולי איך לברור בין הפורומים? שאלה מצוינת. באמת יש עושר רב של פורומים באינטרנט. חלקם זה פורומים של אנשים כמוני, זאת אומרת, אני מתחלקת במידע עם אנשים שאולי קיבלו הבחנה דומה לשלי. וחלקם באמת יש רופא שעונה לשאלות. כאן צריך לתאם ציפיות. צריך המטופל שרוצה לקבל תשובה, צריך לזכור שהרופא שעומד מנגד, אמנם מומחה בתחומו, אבל אינו מכיר אותי כמטופל, ולכן התשובה שלו תהיה מסויגת, לא תהיה מלאה, היא יכולה לעזור לי להבין יותר טוב את הבעיה שלי, היא לא יכולה לטפל בי, היא לא יכולה לקבוע איזו תרופה אני אמורה לקחת. אלה דברים שאני צריך לדעת מראש לפני שאני פונה לפורום. אבל אני בהחלט יכולה או יכול לצפות לקבל מידע, איכן אני יכולה למצוא יותר מידע לגבי ההבחנה שאני חושב שיש לי. ודבר נוסף שחשוב מאוד, ואם יש לי איזשהו מידע רפואי, אני חייבת לחלוק אותו עם הרופא שאני מתכתבת איתו, כי ללא המידע הרפואי, לא חשוב מהו, ייתכן בתשובה שלו תהיה לא נכונה ולא מבוססת, ויכולה לגרום ליותר נזק מתועלת. שוב, כל המידע שאני אקבל באינטרנט, באמת מידע מאוד חשוב לי לקחת אותו הלאה, לקחת אותו לבירור נוסף באינטרנט, לקחת אותו לבירור נוסף אצל הרופא המטפל. אבל לא להסתמך אך ורק על התשובה, לא חשוב מה היא של הרופא באינטרנט, ולומר, אוקיי, הרופא אמר לי לעשות כך וכך, זה מה שאני אעשה, נקודה. או הרופא אמר לי שבעצם אין לי את ההבחנה הזאת, אז אני כנראה לא חולה ואני יכול לא ללכת לרופא. זה ממש לא נכון לעשות. אבל אני בהחלט יכולה להקטין פחדים, לקבל עצות טובות, איך להתנהג במצבי, אולי לקבל המלצה על אתר נכון, כדומה. כלומר, לפנות, למשל, האם בבחירה אם לפנות לפני שאני הולך לרופא או אחרי, כי אז השאלות והאופיין יהיה שונה, יש איזושהי עדיפות לצורך העניין? ייתכן שאם אני פונה, זו שאלה מצוינת שלא חשבתי עליה, אבל הנה תשובתי. ייתכן ואני פונה לרופא באינטרנט לאחר שהייתי אצל הרופא שלי, אז הוא יכול אולי לעזור לי להבין יותר טוב את מה שהרופא אמר כבר. ואז אני בעצם אבסס את שאלתי על מידע שכבר יש לי, גם הבחנה וגם טיפול. אבל שוב, הרופא שיעזור לי באינטרנט, הוא יפנה אותי למקורות מידע, הוא ייתן לי יותר אינפורמציה על תגובות של התרופה, שייתכן והטיפול גורם לי לכאב ראש ולא ההבחנה עצמה. זה הוא יכול לתת, אבל הוא לא יכול לסתור את ההבחנה מתוך המידע שיש לו, הוא לא יכול לתת לי הבחנה אחרת, הוא גם לא יכול לתת לי או להמליץ לי על טיפול אחר. הוא יכול כן, כמו שאמרתי, להפנות אותי אולי לעוד מומחה, אם אני חושב או חושבת שהמידע שקיבלתי או ההבחנה הזאת לא נראית לי. אוקיי, ולסיום, אני שואל אותך, אלי שזה ככה, אני לא יודע אם יש בזה אינפורמציה, אבל יש עדות לכך שבנושאים רפואיים מסוימים יש יותר פניות לפורומים, ואני כמובן רומז כאן לבעיות מיניות או לבעיות שככה דרך כלל יפה להם השתיקה, ונסות יותר לחלוב במרכאות אינפורמציה בעניין הזה, או שהפריסה יחסית שווה? זו גם כן שאלה מצוינת. אני
לא יכולה לומר שמה שאני אומרת כרגע מבוסס על סטטיסטיקה שבחנתי, אבל עד כמה שידוע לי הפניות הן יותר בבעיות פסיכיאטריות, והסיבה היא שיותר נוח כמובן באופן אנונימי לדבר עם רופא מטפל בבעיות כאלה, שקשה לי לפעמים לחלוק אותם עם הרופא שכבר מכיר אותי אולי, או קשה לי לחלוק אותם בכלל עם המשפחה ועם חברים, אז קל לי יותר באופן אנונימי לפנות ולקבל תשובה וייעוץ. ויש באמת הרבה מאוד פורמים בתחום הפסיכיאטריה. בתחום הזה, למשל, של פסיכיאטריה, אני דבר כן, על גינקולוגיה וגינקולוגיה בחלק מהמקרים, רואים גם שיש יותר מיומנות של הרופאים בהתנהלות במדיומים האלה, בגלל שהם ככה מועדפים מהסיבות שעליהן דיברנו? אני חושבת ששוב, אני אומרת את זה מתוך עצמי, אבל תחשוב, גם גינקולוגיה ואורולוגיה וכל שאר, או אפילו לב, אלה דברים שבסופו של דבר דורשים בדיקה. אני צריכה לבדוק גינקולוגית אם יש לי בעיה כזו או אחרת. אני צריכה לעשות איזושהי בדיקות אורולוגיות בשביל לדעת אם יש לי בעיה כזו או אחרת. בעוד שבעיות פסיכיאטריות אני יכולה להגיד, אני מרגישה שאני בחרדה, אני מרגישה שאני לא ישנה בלילות. אלה דברים שלא תמיד יש מדדים אובייקטיביים לגביהם. אלא זה יותר התחושה הסובייקטיבית של המטופל. ולכן קל לו יותר לפנות באינטרנט למטפלים, מאשר כאשר באמת נדרשת בדיקה ספציפית של רופא מומחה. מצוין. תודה רבה לך.